זה עובד? כן, זה עובד. אז אנחנו כבר פודקאסט שני איתכם, אחרי חוויה נעימה, מרגשת ומרוממת. אנחנו רוצים, כפי שהבטחנו, לעשות את הצעד הבא איתכם ביחד סביב העולם של הצופים, בסטטוס, צופים בסטורי, בעצם היחס בין יוצר לקהל בפורמט הזה של העולם של השיתוף דרך הסטטוס, דרך הסטורי. מה ההבדל אגב אלעד בין סטורי לסטטוס? למה פה קוראים לזה כך ופה קוראים לזה כך? בפועל זה פשוט באפליקציות שונות, יש לזה שם שונה, אבל מה מהות העניין ויסודו? אני תמיד נדהם מהתחכום שאיך הם קראו לזה סטורי. הם ידעו מה אנשים צורכים במשך כל שנות ההיסטוריה האנושית, וקראו לזה סיפור. אנשים צריכים סיפור. זאת אומרת, אפשר לספר סיפור בפורמט הזה? אפשר לספר סיפור, כן. טוב, אנחנו יודעים שאני כבר לא חסיד גדול של הכוחות המסחריים שחדרו לאזורנו הלך של הסיפורת. והוציאו את העוקץ מכל המושג של לשבת ולראות סיפור, אבל היום אנחנו נדבר על... ובכל זאת, כן? לא אבל, זה בהמשך ישיר. היום נדבר על הצופים. אתה מעלה סטטוס. אני מעלה כי... והזכרת איזושהי התכתבות שלך עם הקהל, דרך השתאות מול שמות מסוימים שצצים ב... ושוב, בוא נסביר לטובת אלה ש... צופי הסטטוס. גם, אני גיליתי ישר לא מעט אנשים, וגם אני הייתי ביניהם, שאף על פי שהם מעלים דברים או מסתכלים על דברים, לא יודעים את הסוד הזה של העין שמסתתרת מתחת לסטטוס מה? שהאדם מעלה. לא, כלומר, רגע, מה אתה... הסבר טכני שנייה, כלי היית שרקר. צופה? רגע, לא, אנשים יודעים, היית צופה בסטטוס ולא היית יודע שרואים שאתה צופה? נכון, וגם אצלי, לא ידעתי שאני יכול לראות מי שרואה. לא, רגע, אתה לא, רגע, אתה חייב להגיד את זה עוד פעם. העלית סטטוס ולא הסתכלת בעין מי צופך בסטטוס? לא ידעתי שיש אופציה כזאת. אבל כל מהותו של הסטטוס זה העין הזאת. די, נו, זה כבר הגזמת לחלוטין עכשיו. אתה אומר את זה בשביל לקומם אני אומר לך אמיתי, אני עכשיו הורדתי את הצופים, את לראות מי הצופים. אז זהו, בוא נסביר שנייה. בחדי זה חזרה בתשובה. בוא נסביר שנייה. אני לא יודע מי רואה את הסטורי. טכני, הסבר טכני, צורך הישרת הקו. כשאדם מעלה סטטוס, הוא יכול לראות מי צופה לו בסטטוס, וכשאדם מסתכל על סטטוס, מי שהעלה את הסטטוס יכול לראות שהוא ראה, כל זה בתנאי אחד, ששניהם בעצם חתומים על אמנת אבי הכחול. אמנת אבי הכחול הארורה. שמאפשרת גם בהודעות התכתבות רגילות בוואטסאפ, ששני הצדדים רואים אחד את השני שראה את ההודעה. אם אחד הצדדים מנע את עצמו מהברכה הכללה הזאת, אז ממילא גם... בסטטוס לא יוכלו לראות אותו, או אם הוא זה שמעלה, הוא לא יוכל לראות מי העלה. עד כאן, הסבר טכני. כן, החזרה בתשובה שלך בעניין. החזרה בתשובה שלי בעניין הייתה, כשאני קלטתי שאני כל הזמן נכנס לראות כמה צפו, ומה מהירות הרייטינג. זאת אומרת, אני מעלה סטטוס, אני אומר, בוא נראה כמה נתתי פה עבודה הפעם. עכשיו, עולה לי, או, לא עולה, כן עולה, ואני מתחיל להיות קצת תלוי בזה, ברמה של בדיקה. עכשיו, עניין שבדיקה תאמר עצמך, תשמע, כמה זמן זה לוקח? שנייה אחת, אתה מתרענן מהעבודה, אתה הולך לשירותים, אתה שותה איזה כוס מים, אז מה נבדוק? וזה שטויות, כי הדבר שהכי טריד אותי זה שזה מטריד אותי. זה שזה תופס לי טעים, זאת אומרת, של תרדה. זאת אומרת, במקום שאני אחשוב למשל לצורך עניין, את האסטרטגיה שלי לצורך עניין, איך אני מוציא את היצירה הבאה שלי. אין כמובן, החיסכון של הזמן שמתבזבז והתרדה במוח שנתפסת. ואין לנו מקום יותר מדי לדברים. אוקיי, אז אם אני אסכם, אתה אומר אני מעדיף למנוע את היכולת שלי לראות כמה ומי צפו בסטטוס, לפחות מבין אלה הגלויים, כדי לחסוך זמן ופניות נפשית לטובת דברים חשובים ויקרים, ולא להתמכר לענקי האמזונס. ברגעי הבדידות הקשים אני נוהג להחזיר שוב את אבי הכחול, מעניין. כדי לראות כמה ראו, ולתת לעצמי איזה פוס, איזה אוקיי. בוסט כזה של... אני שווה משהו בעולמנו הצער, אבל בדרך כלל אני אומר לעצמי, עזוב, כאילו מוטב okay. לך לרדוף אחרי הדבר הנכון ולא אחרי הפיקציה okay. הזאת. אוקיי, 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 טוב, נתת פה הרבה חומר לתגובה. קודם כל, אני רק שוב לשם הגילוי הנאות, מבין אלו שנמנים על הצד שמעולם, זאת אומרת שוב, מאז השנה וחצי, שנתיים האחרונות שאני עם סמארטפון, לא עברתי לעולם שבו אי אפשר לראות אותי ואני לא יכול לראות אחרים. אתה תמיד עם אבי הכחול. אני גלוי. ואם אני חתונה לא... חתונה קתולית עם אבי הכחול או שאני אראה אותך יום אחד בלי? חתונה אני מקווה לעשות כדת משה וישראל. אמן. בימרה בימינו. אמן. מי ששומעת. אוקיי. בהקשר של, של הוואטסאפ, אני חושב שאני רוצה להאמין או לקוות שאני מספיק עם יכולת התנהלות כדי ש...
אחרי שקיביתי את כל ההתראות בפלאפון, כלומר, אני לא מקבל צפצוף ולא... אין לך צפצופים בטלפון? ולא מספר... כלום? שקופץ לי כשמתקבלת הודעה, גם לך. נכון, אבל הצלחה זה גם לא אס-אמסים ולא כלום. כלום, שום דבר. אני משאיר לי את הספאם של בנט שישלח לי קצת. שום דבר, כלום. תאריך אותו מדי פעם. הכל... קופו נופש. אני יכול להדליק את הפלאפון בבוקר ולסגור אותו בערב, בלי לדעת מה קרה בוואטסאפ, באימייל, באס-אמס. באינסטגרם ובטיקטוק ובפייסבוק, אם לא נכנסתי. זה לא אומר שאני לא נכנס. רגע, רגע, עכשיו אלעד נשאל את השאלה. אבל בוא, אנחנו גולשים. אבל שאלה אחת, שאלה אחת, שאלה אחת. תשאל מה שאתה רוצה. כמה סיבובים ביום אתה עושה טיקטוק, וואטסאפ, אינסטגרם, מייל? הרבה, הרבה, ודאי, הרבה. בסדר, אבל זה, בוא, אנחנו מתפזרים. נחזור לעולם של הצפיות. כן. צופי הסטטוס, העיקרים. אז אני אומר, רק זה לתאר את המציאות שאני בתוכה. הדיון על הקצב של הצפיות, אני רואה אותו גם עם המישורים הפסיכולוגיים הקשים שתיארת, של אדם רוצה לקבל חוויית משמעות ופידבק, אני רק לא רואה את זה כדבר רע ושלילי, אלא כדרך שבא במיוחד בכל הטרור של ה... לא, טירוף של הקורונה, אז יושב בבית לבד, ובעצם הלובי של הבית מדרש הפך להיות בשבילי הסטטוס, אני מעלה משהו, וחברים מגיבים, אני מתנהל את שיחה. אתה מקבל הרבה תגובות על סטטוסים? כן. נגיד, אתה מעלה סטטוס, כמה בממוצע? תלוי, אז בוא... עשרות תגובות? לא, תלוי, אז בוא, אני אגיב שנייה על הקצב צפיות. אחד הדברים המעניינים שראיתי, זה ש... איך שמתנהלים אצלי הסטטוסים, זה בפועל כרגע, עכשיו כשזה התעצב, זה יש, נגיד, מתוך 7 ימים בשבוע, יומיים, 3, שאני מעלה... בין סטטוס 1-4-5, ככה בעדינות, ויש ימים 1 או 2 שוב בשבוע, שזה איזושהי התפוצצות, לא מתוכננת בדרך כלל, אלא פשוט קורים הרבה דברים, ואז אני יכול להגיע גם ל-10 או 15 במקרים קשים של, לא, קשים כאילו מבחינת זה ש... אני אסביר למה. של סטטוסים, ואני כל הזמן, ואגב... יותר מדי מעניין לך פשוט, יותר מדי מעניין לך. זה גם נכון. אגב, מוצאי שבתות, זה משהו שאני חידשתי לי, מאז פסח, כי בפסח היה לי שבוע, שממוצאי יום טוב וראשון של פסח, אתה נכוות מהחוסר את השעת שלי הזאת, כן. ממוצאי יום טוב וראשון של פסח, אמרתי, טוב, בוא נראה מה זה, בוא נראה אם אני יכול להסתדר עוד יום בלי הפלאפון, כך בעצם שבוע, לא הדלקתי אותו פשוט, בלי התראה מראש, לא הדלקתי את הפרסום. אבל לא חשבת באמת, נגיד שיש אנשים מאחורי, שנגיד כמוני, אני עוד אחד האנשים, מי אני ומה חיי, אבל יש עוד אנשים בעולם. אני חושב שגם ב6 שעות ללא וואטסאפ שהיו, והרבו לדבר עליהם, מחנכים בתוכניות רדיו שלהם, היה בסדר. כן, אבל אתה בתור עצמך למשל, זה יפה לראות את הצד שלך, שאתה כאילו אומר, אני לא סופר אתכם, כן, כביכול. נכון. אתה לא סופר את הצופי הסטטוס, ולא אתם מתקשרים איתך גם בוואטסאפ. כן, לא, יש לי גם צד כזה... מדהים, כן. זה דבר מדהים, כי, כן. כי אני לצורך העניין, כשמי שולח לי הודעה ולא עניתי לו, אני מרגיש שזה יקצוץ של איך הוא לא קיבל תגובה, גם אם זה אדם זר. אז זה נוגע גם לוי הכחול, אני לא שם וי כחול, כי אני אומר... כל עוד לא עניתי לך, כרגע אין לי תשובה לענות, אין לי יכולת לענות, לא הגעתי לקרוא את ההודעה הזאת, גם אם אני, זה הגיע. אני מקנה ביכולת הזאת, היכולת הזאת להעמיד ביטחונך עצמי מול הקהל ולהגיד, אני הצודק בסיפור של התקשורת בינינו. שכל הדיון הזה שצודק ולא צודק בתקשורת, הוא נכנס מתוך פרדיגמה שבה כל עוד לא ענית לי מיד תשובה מלאה ומפורטת, אתה לא בסדר. אולי תמיד יש את הפחד לאבד את האהבה של הצד השני, או את הקשר, או את ה... משהו שיש שם, הרי יש שם איזה בוס, או יש שם איזה עובד, או יש שם איזה מעביד, או מעסיק, או עובד, או אמא, או אבא, או איזה דודה. אז אני יכול להגיד לך שיש אחד, שלא נגיד את שם הסטטוס שלו, שהוא כאילו רצה שהרבה ישמרו אותו, כדי שיוכלו לראות מה שהוא... זה, שמרתי אותו, ככה גם הוא רואה אותי. ואז הוא כתב לי אחרי כמה זמן, תגיד, זה לא בסדר, למה אתה לא מסתכל אצלי בסטטוס, למה אתה לא זה? אז הוא תראה, נשמה, אם זה מפריע לך, אני מחק אותך, אתה מחק אותי, הכל טוב. אני לא מסתכל על הסטטוסים בדרך כלל. ואם אני מסתכל, זה פעם בה, אני כאן מדפדף לפעמים. זה תופעת הכועסים, זה גם אצלי קורה. אנשים אומרים, למה אתה לא... אחד אמר לי, לא הרבה, אבל למה אתה לא רואה את הסטטוס שלי? והיה נשמע כאילו נפגע. עכשיו, זה בן אדם שלא אמור להיפגע, אחד הקשוחים בדורנו, עבר סיפור חיים מטלטל ולא טולטל מעולם. אחד הקשוחים בדורנו. אחד הקשוחים בדורנו האמיתי, זה כאילו, מה ש... אתה מכיר את סיפור חיים? ביטוי ייחודי. וואו, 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 איפה הוא שהוא היה, ומה שהוא עשה. הוא לא צריך להיפגע. הוא לא צריך להיפגע, והוא נפגע. נדמה שכן, אבל אתה יודע, שם הרגשתי כל כך בנוח, זה היה לי כמו איזה סטאז' כזה של להגיד לאנשים, אני לא צופה בסטטוס, דווקא על האדם הזה. כי הרגשתי בנוח להגיד לו, אני לא צופה לך בסטטוסים, כמו שאתה לא סופר אותי בכל מיני דברים אחרים שהם לא סטטוסים. זה קצת מצחיק שאתה כאילו לוקח את זה לעולם
אתה נכנס כאילו למרחב קרב, אתה צריך להתגונן ולהגיב. הכי פשוט. נכון, אני חושב שבסוף עוצמת הרגע שאתה חווה מהערה של מישהו, היא זאת שמנחה אותך בסופו של דבר להגיב בצורה הזאת. אם אתה מרגיש שמישהו אמר לך הערה, כן? טוב, רגע, בסדר. הדברים ברורים, אנחנו שוב מתפזרים. תחשים את הוואטסאפ בכל צורת העולם. רגע, אני חוזר לסטטוס. ברובן. אז אני חוזר לזה. תיארתי את השימוש שלי בו, תיארתי את הקצב ההעלאה של דברים. אז אני חשבתי שדווקא ביום שאני אעלה הרבה סטטוסים, אנשים פחות יצפו, כי זה כאילו יוצר איזשהו עומס, ודי כבר מספיק עם זה. שיש גם אנשים כאלה שאמרו לי באיזשהו שער, תשמע, ביום שאתה מעלה קצת יותר קל, ביום שאתה מעלה הרבה, אני לא מצליח לעקוב כבר, זה כאילו כל רגע אני... אבל מסתבר, זה דרך... סקר הוואטסאפ הקטן שלך. וזאת חדשה, לא כל כך קטן, וזאת חדשה של היומיים האחרונים, שדווקא בימים שעולים יותר סטטוסים, יש יותר צופים בסך הכולל. אתה פשוט רואה, מספר יותר גדול. ועשיתי, דיברתי על זה עם צופיי. דבר עם צופיך? כן. זה כיף לך. כן, ממש ככה. אני, לא אין לי קשר איתם, הם פשוט צופים ושותקים. אז זה נורא, זה אולי יחד. לא, יש מעטים שנותנים לי את ה... אני אומר שעל כל תגובה אחת, יש, לצורך העין, אני אומר את זה גם בכתבות, וגם בתורים שאני כותב, נגיד, באתר הארץ או משהו, תור שנגיד, ממש הצליח, מביא לי תגובות כבר לוואטסאפ באישי, ואז אני יודע, על כל מגיב, וואו, יש מלא. עכשיו, אני יודע שיש גם אלפי קוראים על תורים שאין להם הרבה תגובות, אבל העורך אומר לי כמה כניסות יש. אני אומר, מה, אז, מה אחד לא הגיב? יש איזה פער מסוים, נגיד, סתם דוגמה, אני חושב, סתם לזרוק הערכה גסה על כל מגיב סטטוס אחד שאומר לך, וואו, קראת, חנקת אותי מצחוק? יש עוד איזה 100 שצחקו, או 50 שצחקו, ולא לא היה להם את הכוח הזה פשוט בשירותים לענות לך. אני רק אנסה שוב להשלים את הרצף הסוציאציה שעולה פה. אני אומר, בהקשר של הקצב צפיות. אז אני אמרתי שאני חושב שזה קורה, בגלל שבן אדם רואה שיש הרבה דברים, טוב, כנראה קורה פה משהו, כאילו נגיד כשהייתי באמריקה השבוע, לצריך לתוך של חבר, אז בן אדם קולט שעכשיו יש סיפור מעניין, כאילו קורה בימים האלה משהו מעניין. מבזק מיוחד. כן, אז הוא נכנס כאילו לכל זה נראות מה קורה. אבל הצופאי, כמה מהם אמרו לא, אמרו תראה, פשוט ברגע שאתה מעלה כמה פעמים ביום, אז כל פעם, הרי איך זה מחסה. סדר הסטטוסים, הולך לפי הסטטוס האחרון שעלה, הוא מופיע ראשון לצופים. אז זה מה שגורם ליותר אנשים להיכנס, כי בעדיין נכנס לסטטוס, הוא לפעמים רואה 1, 2, 3 שמופיעים בראש הרשימה. אז אם העלית כמה במשך היום, בעצם הראשון הוא יבעבה למעלה. זה משהו טכני, אבל משהו מהותי יותר על הקשר עם הצופים. אני חושב שזה נוגע לדיון הכולל על רשתות חברתיות, אם הן מנתקות או מחברות או זה. אני ממש ממש חוויתי וחווה את זה שהתקשורת עם האנשים דרך הסטטוסים, היא פשוט קונה חברים חדשים. היא קונה יוצרת... חברים חדשים? ממש, חברים, שאחר כך נוצר קשר פיזי עם אנשים שלא היה לי קשר פיזי איתם. ואנשים שהקשר היה, אתה יודע, של שלום, או איזה מעגל לימודים, או לימודים, עבודה, משהו כזה עתיק, פתאום... הפכו לשוחרי לקחיך. לא רק בקטע שכאילו צרכנים, בקטע של חברות, של קשר. של... וואלה. של שיתוף. תשמע, ילד, אם אתה אומר לי שהסטטוסים הפכו למפגשים פיזיים, כן. אז הגעת למטרה, המטרה זה מפגשים פיזיים. אני חווה את זה הפוך. אני חווה את זה. תופס את המציאות הזאת של הסטטוסים, לפחות של הרשתות בכלל, שהן מנתקות מכיוון שהן גורמות לך להיות בתוך איזו אשליה, שאני בקשר עם א', ב', ג', ד', ד', ו', ז', ח', ת'. בו בזמן שזה לא נקרא קשר, אדם שאומר לי חנקת, קראת, הצחקת, כל הכבוד, זה לא קשר, מחמאה זה לא קשר, זה פידבק, זה נחמד, אבל זה לא קשר, אין תחליף מללכת לצורך העניין, ולגור בתוך מקום מסוים של קהילה, שאנשים שאתה פוגש אותם בבוקר, צהריים, ערב, יודע מה קורה, הם יודעים מה קורה, צוחקים ביחד, שרים, רוקדים, שמחים, לומדים, משחקים, ואת הדבר הזה אנחנו הבטנו. עכשיו, מה שמצחיק אותי, עד כאב, זה הציניות הזאת של חברות גדולות, כמו וואטסאפ ופייסבוק, לא, אני חייב לומר את זה. אז בוא נקדיש שזה פודקאסט לפני עצמו. לא, הם לקחו את החיסרון הזה של הקהילתיות שהם זיהו, ורחבו עליה ועשו קבוצות ווואטסאפ. זה הדברים ברורים, זה הדברים ידועים. אני אומר... לא כולם יודעים את זה, לא כולם יודעים את זה. הרבה אנשים לא שמים לב. אני חושב שבעולם שאנחנו קיימים בו היום, הדיבור הזה כל כך נוכח, ולדעתי, בחוויה שלי, שוב... ממש לא. אפשר פשוט לתפוס את השור בקרניו ולהשתמש בו לצורך קשר אמיתי. אני שמח שכן. אנשים משתפים בתובנות עומק. אני חושב שזה גם קשור, אני חושב ששוב, האמון בטוב האנושי וברצון באמת להגיע אליו, הוא זה שגם מכתיב את הסדר יום של התוכן שאדם מעלה לסטטוס, והוא זה ש...
שבעצם מייצר את השיח הזה. למשל, סתם, אני זוכר שהיה לי דיון הזה, זה היה תהליך הרי של ההתנסות שלי בסטטוסים וכל מיני דברים כאלה, והיה אחד הרב חושן ששיחק בסרט אנו רצים, אז הוא ככה מדי פעם מציץ וזה, זה היה לו הערות, זה כן, זה לא, זה מה, זה זה. אז הוא אמר לי, אחרי יום כיפור, סתם, מוצא יום כיפור, העליתי כזה, אתה יודע, שיכול לשאול שאלה, לכתוב מילים, לא רק תמונות ווידאו. כן, ברור. כתבתי, מה נגע בכם ביום כיפור הזה, או איך היה לכם ביום כיפור הזה, או משהו, זה שאלה נורא פתוחה, והאנשים ממש הפכו את ליבם, והעליתי, אני כאילו, יש לי גם, יש לי ז'אנר בתוך, זה היה עוד דיון, לסוגי תוכן של סטטוסים וסטורים. אני חושב שזה מסוכם בשאלות, נגיד, כמו שאמרת. תמונות שאתה מעלה. לא, יש בזה יותר, יש בזה תתי ז'אנרים. אוקיי. אבל שנייה, אני... אז ז'אנרים בסטטוסים צריך לעשות על זה עוד כן, איזה לא, קטע. כן, שנייה, שנייה, אני רק אסגור את הסיפור על השאלה. אנשים שם ממש נתנו תשובות עמוקות. יש גם קצת דברים של הומור, שזה גם מחזיק, אבל... ואז עושה שיתוף מס... אני מצלם את הדו שיח הזה, מי שמוכן לחשוף את השם שלו, מי שזה תשטוש כזה לסטטוס, ונוצר שיח, ואנשים... שוב, לא הכל תמיד רציני ועמוק, אבל כן, כן יש איזשהו מנעד שבסוף אני הולך לכותל ואני פוגש שם בן אדם שאומר לי, היי, זה אתה מהסרטונים הקצרים. אמרתי לו, כן. הוא אומר, תשמע, מדהים מה שאתה עושה ואני אומר שזה. והוא סדרן שם, ויום אחר כך הוא בא, הראה לי איפה הוא שומר לרבד, אוקיי, תשמע, אתה מספר פה שאת המפגש של הסטטוסים הווירטואליים הפכו לפיזיים, ואני שמח לשמוע. אבל אני חושב שהרבה אנשים לא. גם אם לא, אני לא רואה במפגש הפיזי את מטרת העניין. אני רואה בקשר האנושי וביכולת לשתף דברים מהחיים, חוויות משמעותיות שאין להם פה במרחב הציבורי, באופן בלתי אמצעי, שפשוט יוצר קשר. אבל שנייה, אנחנו שוב, כאילו כל פעם נוגעים, כי זה, טוב, אין מה לעשות, זה נוגע בכל הנקודות. אבל להקשר הזה של, של, של הצופים, צריך לסיים. סליחה, התחלתי מהמיקרופון. כן, להקרב אליו. להקשר של, של הצופים שהזכרת, של אלה שנסתרים. נסתרים. אז אני יכול לספר שזה גם חוויה נעימה, שהרבה פעמים אני פוגש כל מיני אנשים, אני מה נסתרים שלך? הוא לא מנסח את זה ככה, כי הרבה פעמים הם אלה שלא יודעים, שלא רואים אותם, לא יודעים בכלל שאפשר לראות, הם נסתרים שבנסתרים. אז הם אומרים, הוא אומר, שמע, הסטטוס שעשית שם מאוד יפה, השיר שאלת הזה מאוד יפה, או שהוא פתאום מגיב בוואטסאפ, פתאום מישהו מגיב. אז אומר, רגע, מה, הוא גם צופה בסטטוסים? כי אתה צריך לקחת גם אותו בחשבון. ואז גם, כמו שאמרת, כי אתה אומר, אם זה, זה, אז כמה עוד יש, כי יש את המאות שאתה רואה. ואתה חוסם גם אנשים? יש אחד יש אחד שחסמתי כשהוא היה בקבוצת וואטסאפ של טיפים לצילום שלי והוא התריד שם בנות, אז חסמתי אותו. וואלה. ויש אחד ש... חסמת אותו? וואטסאפ כולל. אין לך הרבה חסמים, לא, חסמים בסטטוס, יש לך חסמים מצפייה בסטטוסים שלך? הבנתי מה אתה מתכוון. יש אפשרות את הסטטוס להראות רק לחלק מהאנשים. רק לחלק או להראות לכולם חוץ מכמה אנשים. רוב ככל, רוב מוחד של הסטטוסים הם לכל מי שרוצה להיכנס, ויש גם, יש לי גם ראשי ישיבות שצופים, שם הוא אמר לי, תשמע, אני צופה רק בזה שלך, רק בזה שלך אני צופה. כל אחרים אני לא... תשמע, אלעד, אני לא רוצה להגיד, לשמה, כאילו, שמי שאני אומר, אני נגד סטטוסים באופן כללי, חלילה נגד סטטוסים שלך, או נגד... אמר נדב שמעלה סטטוסים. אני מעלה בעצמי, ואני חושב שמה שאתה מתאר כאן זה משהו מדהים שאנשים לא עושים אותו, אבל אני חושב שהנקודה, ואולי בזה גם נוכל לסיים את הפרק הזה, היא נקודה כזאת שאתה תסכים איתי אלעד ברצינות, שהנושא הזה של הסטטוסים, אסור לו לבוא על חשבון המפגשים הפיזיים, וכל אחד בפני עצמו צריך לעשות את החשבון עם עצמו, איפה זה פוגע בעצם במרכב החברתי האישי שלו, בחיי החברה שלו, בכמות הבדידות שהוא חווה, ברגשות שלו, ומה המחיר של הסטטוסים האלה. כי אתמול התקשר אליי חבר ואמר לי, תקשיב, אני רוצה לקנות טלוויזיה, נמאס לי. אני, אף אחד לא אוהב אותי. סיפור אמיתי כאוב. אני רוצה לקנות טלוויזיה. אני צחקתי כי אני מכיר את התופעה הזאת שאתה אומר, הטלוויזיה תגאל אותי. יש בזה איזה סוג של משהו מנחם. אבל מעבר לקנייה של הטלוויזיה, יש כאן איזו תנועה מסוימת שזה בן אדם שאני מכיר אותו. הוא נמצא ברשתות, בסטטוסים, בדברים האלה, ואתה תראה אותו, כמה התראות קופצות לו, שהשם ישמור אותי ויציל אותי. אני לא יודע איך הוא מכיל את זה, איך אפשר להכיל את זה בכלל. כמויות הדופמין. כמויות ההצפה, והאחרת עם הברת יחד עם הדברים הרציניים, אתה יודע, שהכל מתערב בלי לשלם, ואני מסתכל עליו, והוא בן אדם נחמד, ויש לו קסם אישי, והוא חברותי, והוא יכול בקלות,
לתרגם את הקשרים הקטנים האלה, ולזרוק את ה-95% ול-5% למרכז אותם, ולהיות מישהו עם מעגל חברים שתומכים ונותנים אהבה, ומשחקים ולומדים, והבזבוז, אני גם לא יודע איפה להתחיל להסביר לו את זה בכלל, כי אני יודע שדבריי ייפלו על אוזניים ערלות, ומצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. וכאן מגיעה הנקודה החשובה שאני חושב ששנינו מסכימים עליה, שכל אחד עשה את החשבון עם עצמו. אתה, יאמר לשבחך, אתה הולך מטייל, הולך לומד, פוגש אנשים, יוצר, עושה דברים, אז אתה לא רואה את המחיר של זה, כי אתה אומר, זה רק... אני כן, לא, מכיר גם את המחיר. אבל אתה מיד עד הדופק, שאתה כן יוצא וכן נמצא בקשר פיזי עם אנשים, אבל יש אנשים שלא, הם חיים בדירה משל עצמם, ואין להם את הקשרים האלה ואת המעגלים של הלימוד והחברה הישיבתית או החברה שמקיפה אותם, והם חווים את המחיר בלי מודעות לכך. זה מה שמטריד אותי, החוסר מודעות. אז אני אענה משפט אחרון. וזה כואב לי. לא, אוקיי, אדם כמוך, אדם כמוך מודע לעצמו, לכל מה שהוא עושה. לא, אדם כמוך, שהוא מתעסק עם המודעות לזה, אז בטח שזה, הוא פחות נפגע. כלומר, וואלה, אני צריך... טוב, תן לי משפט אחרון להשיב. אני חייב להזכיר שוב את מה שהזכרת מקודם. אתה זרקת את הטלפון השבוע לצד, שזה דבר שאף אחד כמעט לא יכול לעשות, לדמיין את עצמו עושה היום. אוקיי? אנשים משש שעות של וואטסאפ קפצו לבריכות, כמו שאומרים. אז אני אגיב. דבר ראשון, ממש, אני אמלא מכל מה שרציתי, אני אתחיל מהסוף, אז הדבר השלישי שרציתי להעיד. ממה אתה מסכים קודם כל? שיש כאן משהו ש... זה שיש התמודדות, ודאי, פשיטה. אני חווה את זה כדבר שהוא מובן מאליו והוא ידוע, ואולי זה מה שצריך להדגיש, שאני מגיע, שוב, אמרנו את זה, אני מגיע לשימוש בסמארטפון אחרי כמעט 30 שנה עם נוקיה. שוב, הנוקיה הבליחה רק מאזור החמישית והלאה, ועד אז לא היה. אז אתה מגיע לקום אחר. אז מה שאני בא להגיד זה שזה באמת הבדל בתודעת רקע. אחד, שתיים. תודעת רקע. כן. כאילו, מראש, אתה מודע למלחמה, אתה נלחם. מושג יפה. דבר ראשון. דבר שני, בעיניי, דווקא בזמנים של בדידות, דווקא אנשים שחווים בדידות, עם הדרכה נכונה. עם הדרכה נכונה. עם הדרכה נכונה של לא רק מבחינת הזמן אלא מבחינת התוכן. תוכן. הדרכה נכונה מבחינת התוכן שאתה מעלה לסטטוס, ואיך ומה וכמה ולמה, שזה מה שאני חווה על עצמי, וזה מה שממש אחד הדברים שמשמעותיים לי להעביר הלאה. אז אתה יכול לחדש את הקשרים, גם אם אתה לא, אין לך איך להיפגש עם אנשים, אין לך איפה להיפגש עם אנשים, אין לך שום מעגל, אתה מנותק ובודד. הסטטוס זה הגשר שלך ללבבות של אנשים ולקשר מחודש עם העולם, וזה דבר שהוא מוזנח והוא לא מקבל מספיק ביטוי. ודבר אחרון שאמרת על השבוע, כל העולם כולו על הסטטוס שלי. ודבר אחרון שאמרת על השבוע, אני לא שמעתי מה אמרת, תן לי שאני אשתמש במשפט, זה שאם, אוקיי, דבר אחרון, אני לחוץ על הזמן. אוקיי, קיבלתי. דבר אחרון לגבי שלא כל אחד יכול לעזוב את הפלאפון לשבוע, אז בתוך כדי השבוע הזה של פסח, חשבתי על זה שאם זאת תהיה מוסכמה כזאת, שבפסח אנשים בלי סמארטפון. בלי החומץ. כן, אתה יודע, קצת משחק עם החמץ, שכל השנה אוכלים חמץ, אתה צריך, אתה לא יכול איתו בלעדה, אבל פסח בלי. ואז הדבר שנשאר לי מאז פסח, חוץ ממוצא שאחד או שתיים, זה שניסיתי בלי נדר, מוצא שבת, לא להדליק את הסמארטפון, עד רבנו תם. אני לא זוכר לשמור רבנו תם, זה קצת שבת רגיל, אבל עם הסמארטפון, עד רבנו תם. מצליח לך? כן. זה עוד שעה, נכון? לא, 45 דקות. כאילו, אז זה, פתאום אני שוטף אבל שוב, זה כאילו להשאיר איזה זכר לפתיח של השבוע. זכר קורבן פסח. כן. תודה רבה אלעד מוקדס על ההשתתפות כאן. זה נשמע כל כך אידיאלי. על הבקרים אני לא מצליח. לא, לבקרים אני לא מצליח. בבוקר הדבר הראשון, הרבה בקרים, זה... אני לא מצליח. טוב, לאט לאט. התחלת ממוצאי שבת ותשמע, הלוואי על כולנו. תודה אלעד שוב על השיחה הזאת, על הפודקאסט הזה שעסק בנושא הסטורי. הצופים. הסטטוס, הצופי הסטטוס. אני אחראי למקד את הנושא. אתה ממקד ואני המפזר. אני שונא להגדיר, תן לי לפזר. צ'או.